היום הזה חזרנו, שימו לב לדברים שכותב היום אזרח סעודי, תכף נאמר עליו כמה מילים, הוא כותב את זה בעברית בטוויטר, במדינה שלי הוא כותב, בסעודיה, דרך אתרי הרשתות החברתיות, הזהרתי לא לנסוע לטורקיה בקיץ הקרוב, ואני מקווה שמדינות אחרות יעשו זאת בטורקיה, מדינה שאינה בטוחה, תומכת בקיצוניות ועומדת לצד המשטר האיראני. מהציוץ הזה מתפתח דיאלוג של אותו צייצן עם אזרחית ישראלית, הילד שמה, מצטרפים לשיחה הזו עוד אזרחים ישראלים, הוא מקווה לבוא פעם לביקור בישראל, הוא רוצה לבקר בתל אביב, בעיר היופי והתיירות, אינשאללה, בקרוב, השלום יגיע, והעם הישראלי יהיה בטוח, והכל עם פרחים ולבבות, ואיזה יופי, השלום בדרך. דוקטור שאול ינאי, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. מומחה לסעודיה, אוניברסיטת חיפה, עמית מחקר בפורום לחשיבה האזורית. טוב, מי האיש? בוא נאמר עליו כמה מילים. משפחת אל-קחטני, האיש עצמו אני לא מכיר, אבל משפחת אל-קחטני היא משפחה מאוד מפורסמת וגדולה בערב הסעודית, שייכת לשבט גדול. חלקם שייכים דווקא לקיצונים הסלפים, אחד מבני המשפחה, מפקדי ג'בהת אל-נוסרה, אבל כשאומרים משפחה בערב הסעודית, אפשר לפעמים עשרות אלפים, זה לא משפחה גרעינית. טוב, הכל הזה, אנחנו יודעים, הוא לא מיוחד, הוא בעצם גם לא יחיד, כי אנחנו שומעים, ותכף גם נביא את אותו קטע של אותו בלוגר סעודי, ששמענו אותו, גם מברך אותנו לרגל שבועות, ברמת גן רק לפני שבוע. איזה מסר בעצם אנחנו מקבלים מהסעודים באמצעות הדברים האלה? אם כבר מדברים על ציוצים, יש השטג בשם סעודיאן מאטאבע. סעודים רוצים נורמליזציה עם ישראל, ויש להם עשרות אלפי עוקבים, ורק בימים האחרונים, כמה מהם כתבו, אנחנו רוצים נורמליזציה עם ישראל, אנחנו רוצים להתפלל באל-אקצא, ובגלל הפלסטינים אנחנו לא מתפללים, אפילו אחד אומר, נמאס לי מהפלוסטנים, כלומר מהפלסטינים שמקבלים איתנו פלוס, כסף. עכשיו, מה זה אומר? הסעודים מתקרבים לישראל כי איראן נושפת באורפם. הסעודים נלחמים באיראן מלבנון ועד תימן. והם זקוקים לברית האסטרטגית הזאת עם ישראל, מאחר והם מפסידים את המלחמה. הם לא מנצחים אותה באף מקום. ברית אסטרטגית עם ישראל מאוד תעזור להם, לכן יש התקרבות מאוד גדולה. ובתמורה להתקרבות ישראל, יכולה להרוויח הרבה מאוד דברים. יכולה להרוויח יחסים כלכליים טובים, ברית אסטרטגית אזורית מאוד חשובה. אבל עד שתגיע הברית הזאת, יש את הדיאלוג הזה בעברית בין אותם בלוגרים לבין ישראלים בטוויטר, ואני שואל אותך, האם הדבר הזה היה אפשרי לולי אור ירוק מהממלכה הסעודית, מה שמאפשר לאותם צעירים את התקשורת הזאת? זה לא דבר שהוא מובן מאליו. פחות מהממלכה אמיר ויותר מראש העצר, שהוא מבאס, מוחמד בן סולטן, שהוא רוצה לשנות את הפרדיגמה הסעודית, הוא רוצה להתקרב מאוד לצעירים שמהווים שני שליש מהמדינה. הרשתות החברתיות זה האפשרות היחידה שלהם כמעט להתבטא, שני שליש מהם מתחת לגיל 30. הם רוצים נורמליזציה עם ישראל, כי נמאס להם להקריב את האינטרסים הסעודיים לטובת האינטרסים הפלסטינים, במיוחד שהפלסטינים לאחרונה קוראים לסעודים בוגדים, כולל חברי כנסת מהרשימה המשותפת, שורפים את הדגלים סעודים, מפרסמים פוסטים שקוראים למוחמד בן סולטן, ראש היצר הסעודי, בוגד. עכשיו, ולמה? מפני שהסעודים יותר מעניין אותם איראן כיום, יותר מעניין אותם הקונפליקט האזורי מאשר הנושא הפלסטיני, והם מוכנים להתקדם בנושא הפלסטיני, אבל יותר לכיוון הישראלי. זה הפלסטינים לא אוהבים. מאיפה אגב העברית שלהם, גם בכתיבה וגם בדיבור צריך לומר? מעט מאוד, מעט מאוד מהם כמו הבלוגר הזה יודעים עברית כמעט אקדמית צחה, אבל רובם משתמשים בשירותי התרגום של גוגל, וזה מאוד מעניין כי הם פונים לעברית שם. זו תופעה, עשו סקר דעת בקרב צייצי הטוויטר, 1800 איש, מתגם מייצג. שליש אמרו, אנחנו רוצים יחסים נורמליים עם ישראל. ולמה? עוד פעם, חוזרים לכל אותם בעיות אזוריות שישראל יכולה להיות חלק מהפתרון. אבל יש לי זה גם סכנה. כי הסעודים רוצים שישראל תיקח את החזית הצפונית, והקרנת היום, פתחת מדורת החדשות, בסוריה, עם התקיפה בסוריה. עכשיו, זה חלק מהתשלום שישראל צריכה אולי לשלם על הברית האסטרטגית, אם תיקח את החזית הצפונית. השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם זה התזמון והעיתוי שטובים לישראל, או טובים לברית האסטרטגית הזאת, אבל זו שאלה שאנחנו צריכים טוב, לבדוק בוא אותה. בואי הנה טעימה קטנה מהעברית של אותם, של אותו בלוגר שדיברנו עליו קודם. הנה, בוא נשמע. מילה רחמן רחים, בשם האל הרחמן הרחום.
חודש רמדאן הוא חודש פולחן ועבודה. הזדהות עם עניים ובעלי מצוקה. להרבות מעשיית בעשי חסד. הנביא מוחמד, עליה סלטו סלאם, היה מאוד נדיב ובמיוחד ברמדאן. חג שמח או חג שמח, חג שמח לכולנו, ואינשאללה בעזרת השם, בשנה הבאה יהי שלום על ירושלים, הבירה האסלאמית של מלך דוד, ושנתפלל ברחבי הכפי שהתפללו הנביאים, הנביא ישעיהו, הנביא ארמיה, הנביא ישו והנביא מוחמד סלאללהו עליהם אשמעין. שלום ולהתראות, ובפעם הבאה. בפעם הבאה, התכוון שם לירמיהו, נכון? עם הרמיה, כנראה. אבל זה אותו גם בלוגר שכינה את הפלסטינים כלבים וחזירים, כאלה שגוזלים את הכסף הסעודי, הוא מאוד מקורב למוחמד בן סלמן, יורש העצר, הוא מסבב... אז אתה אומר, אפשר להניח שחלק מהמסרים זה משהו שבא מכוון מלמעלה. מכוון מלמעלה, אולי לא כל מסר בפני עצמו, אבל אין ספק שזה רוח המפקד. מעניין. דוקטור שאול ינאי, תודה רבה שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך.